ערב טוב לכם, הצופים בבית. שמי יהושע אבן, פרופסור לפסיכולוגיה. מדי יום שני נתכנס כאן על מנת לפתור בעיות של מורים ותלמידים כאחד. אתם הצופים מוזמנים להתקשר אלינו לטלפון 871-112 ולהציג את שאלותיכם או להעיר הערות. איתנו היום גברת דינה רום, מורה לתנ"ך בבית הספר אליאנס אשר ברמת אביב. שלום לך גברת רום. שלום. גברת רום, הזמנו אותך הנה בכדי לשאול אותך אילו מצבים את נתקלת בהם בשעת הוראתך. ראה, אני מעוניינת להתמקד בכיתה מסוימת, היא כיתה י"ב 3. בבקשה. אני אינני בוחרת את הכיתות בהן אני מלמדת, וזה חשוב מאוד, כי אני אוכלת הרבה קש עם הכיתה הזאת. אני מבין. אני, לא כמורים אחרים, ישנם מורים רבים בבית הספר, הם בוחרים את הכיתה שהם מלמדים, וזה מצב טבעי. אבל אני אינני בוחרת, ולכן אני מקבלת, אבל אני מקבלת את הכיתות הגרועות ביותר, וכיתה י"ב 3, אני מרגישה כמו שאני במערב הפרוע. גברת רום, אולי המצבים הקשים בהם את נתקלת באים כתופעת לוואי לאיזשהו... גברת רום... סליחה. לא, גברת רום. אני לא סליחה. לא, טוב. אמור לי, אוזניכם מאוד שמות מה שבכלל מדבר. לא, גברת רום. סליחה, הרי שני... הבט. תן לי לסיים את דבריי, מה שכתוב בספר בראשית. ספר בראשית. פרק ב' פסוק ג' שמיים בקשו. סליחה, לא, אולי זיכרוני מטעה אותי, אולי זה ישעיהו פרק א', או אולי זה איוב. גברת רום, לא חשוב, באמת זה לא חשוב. כן, מה שאני רציתי לשאול, ותזכרי ששנינו כאן כדי לפתור בעיות. האם יכול להיות... גברת רום, אני מבקש. שאני רוצה להדגיש אותה. גברת רום. והיא התופעה של תלמידים חסרים. לדוגמה, דני, רונן, איריס ויעל ענת שלזינגר, אם אינני טועה, היו חסרים ב3 בינואר, ב4 באוקטובר, ב5 בנובמבר וב30 בספטמבר. יש לה סבירות מסוימת שתלמיד יכול להיות חולה, יכול להיות משהו, אבל... גברת רום, האם יכול להיות שבגלל שהוא ריב עם בעלך, ריב בבית, את נעמדת מול הכיתה כשריון? את לא רגישה לבעיותיהם. אני אקום לך מפה. אני חושבת שזהו המקום, אני חושבת שזהו הזמן. טוב, גברת רום, אני חושב שיש לנו שיחת טלפון. הלו? הלו? שלום. שלום? מי מדבר בבקשה? הלו, שומעים אותי? כן, שומעים כל מילה. הלו, שלום. שלום. שלום, מדבר דוקטור יוסף ליבוביץ'. יוסף ליבוביץ' מהיכן? מירושלים. מירושלים, כן. רציתי להגיד לגברת רום שיש לה בעיה שאני הבחנתי אצלה, שהיא אינה מדברת בכיתתיה על האוניברסליזם של עם ישראל. על האוניברסליזם. ברגע שהיא לא מדברת על כך, קשר החיים התנ"כיים לא ברור, ולכן התלמידים נכנסים לפסיכואנליטיס פסיכופתי מאוד מאוד קשה. לכן היא חייבת לטפל בנושא הזה. האוניברסליזמוס הוא מאוד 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 חשוב. כן, אדון ליבוביץ'. אני מודה לך מאוד. אני מודה לך. מודה מאוד. להתראות. שלום. ותישאר עמנו. שלום. שלום רב. שלום. גברת רום, האם שמעת את השאלה? כן. כן, בבקשה. אני רוצה לשאול שאלה מסוימת את פרופסור ליבוביץ'. ראה, האם אתה קורא ספרים? האם אתה בכלל קורא ספרים? האם אתה מתעניין בכלל? גברת ליבוביץ'. ראה, האם אתה מתעניין? האם אתה יודע שיש בחירה חופשית? גברת רום זה... אדוני, יש בחירה חופשית! יש בחירה חופשית! גברת רום! יש בחירה חופשית! רבותיי, אני מאוד מצטער על מה שאירע כאן. גברת דינה רום מעט הפריעה לנו והתפרעה באולפן, לכן נאלצנו להרחיקה. בתוכנית הבאה שוב נארח עוד מורה או תלמיד שיספרו לנו על בעיותיהם, ואתם, הצופים בבית, אנא, שלחו את מכתביכם לפרופסור יהושע אבן בירושלים, בטלוויזיה הישראלית.
תודה רבה ושלום. אתה תשדיר שירות. Dr. Toscani? Yes. Something about him. He's dangerous. כן, כמו שאלקסיס אמרה, הוא היה מסוכן. ולא סתם מסוכן, אלא מסוכן מאוד. במיוחד כשהוא היה על הכביש עם הפיאט אונו שלו. השוטרים אף פעם לא תפסו אותו עד אותו יום. שמו היה ניר קדמון. באותו יום ישב שוטר מקוף שוזי במשמרתו וחיכה שמישהו יבצע את סיבוב הפרסה האסור ברחוב תגור. ניר קדמון קרב עם מכוניתו ובתוכה נערתו דנה שג אל המאורע שישנה את חייו מן הקצה אל הקצה. לאחר בצעו את העבירה נראה שוזי מרוצה וחייך חיוך סדיסטי. הוא כבר עשה את היומית שלו. שוזי התניע את המכונית, ניפח את הבלון ששימש לו תחליף כסירנה, אך בעודו עושה זאת, התקרב מאחוריו זולי הזולו, פושע נאלח ונתעב, שתחביבו היה לפוצץ בלונים. הוא כמובן לא היסס לרגע, הוא פוצץ את בלונו של שוזי. שוזי לא התרגש והמשיך במשימתו כמתוכנן. זאת הייתה לניר קדמון נסיעתו האחרונה לפני העולם הבא. לכן בכביש, אל תהיה חכם, היה צודק. מוגש מטעם משטרת ישראל. לפניכם החדשות. היום הוכתרה כיתה ב' 3 מבית ספר אליאנס ברמת אביב לתואר הכיתה המופרד ביותר. הפלאפל של יוסי בישראל הוגדר כמאכל הלאומי של בית ספר אליאנס. חוף הים באזור תל אביב הוכתר כאזור המאוכלס ביותר על ידי תלמידי ב' 3 וכעת לחדשות בהרחבה. כתבנו יצא עם מצלמה סמויה לבית ספר כדי לאמת את אמיתות התואר. אחרי חצי שעה בנוכחות הכיתה אושפז כתבנו בבית חולים אברבנאל. אנו מאחלים לו החלמה מהירה. אנו מודעים לעוצמת התמונות ומבקשים מאנשים רגישים לא לצפות בקטעים אלו. הנה רשמיו המיוחדים של כתבנו. Wir Düsseldorfer sagen immer, Löwensenf, der für die gute Küche. Hier, Frau. Du sitzt in der Theke. Bertha, ich muss zum Augenarzt, ich bin farbenblind. Farbenblind? Ich sehe die grüne Meister Popper Flasche total gelb. Die ist zitronengelb. Zitronengelb, also. Oh, tief durchatmen kurz. Der riecht doch nach Zitronen. Na, weil im neuen Meister Popper natürlicher Zitronenextrakt ist. Deshalb riecht zitronenfrisch. Na, und schau doch mal, wie es überall glänzt. Dann kann ich meinen Augen ja noch trauen. Der neue Meister Popper in der zitronengelben Flasche. Alles glitzert, ob es nass wäre und es riecht zitronenfrisch. Aber jetzt möchte ich nicht mehr gestört werden. Hey, krieg ich keine ab? Vielleicht, schon möglich. Könnte sein. Na, warte. Wenn dich die Nachschluss packt, Katjes. Nun. Das Scheuerpulver hingeräumt haben.
Fußball, Sensationen, immer dasselbe. Ja, immer dasselbe, ja. Also zu meiner Zeit damals, anno 1880, ja, da hat es so viel Gewalt, hat es da nicht gegeben. Aber klar doch, Opi. Es stand damals nur nicht in der Zeitung. Ach so. Ja, wenn du meinst, ja. Schrecklich. Schrecklich. Was ist schrecklich? Hier steht, dass 2 Leute von der Zugspitze gestürzt sind. Mein Gott, das ist ja tragisch. Furchtbar. Entsetzlich. Katastrophal. Ja. Aber siehst du, das kommt davon, wenn die Leute vorne auf die Lokomotive klettern. Ne? Wir kommen zum Gesang, meine Damen und Herren. Wir freuen uns, dass Ralf Paulsen heute bei uns zu Gast ist. Ralf, zeig dich, komm bitte auf Bühne. Da, bist du da? Hallo? Ja, haben wir schon gesehen. Ja. Es hat 2 Gründe, warum der Ralf Paulsen da ist. Es hat 3 Gründe, warum er da ist. Wenn er kommt und drittens Mal hat er eine neue Platte. Sag mal, du siehst unverschämt gut aus. Warum? Also, ich danke für das Kompliment. Danke. Oh Gott, mein Gott. Also, das hat natürlich auch einen Grund. Ich habe eine neue Frisur. Ist dir das aufgefallen? So nach hinten? Ja, glaube ich, modern. Soll modern sein. Sieht so ein bisschen aus wie... Dann war ich vor 3 Wochen etwa noch...
תשאיר לי. כל הפרחים באמת... היום, אחר הצהריים, הוכתר הפלאפל של מסעדת יוסי וישראל כמאכל הלאומי של בית ספר אליאנס. הנה הכתבה. אנו ממליצים לצפות צבעים ומלאים בכתבה זו, שכן הצילומים מעוררי תיאבון עד מאוד. בכל מדינה כאן בעולם, מאכל לאומי המוכר לכולם. בכל ילד בגן יודע כי האוכל מקרוני הוא איטלקי. לאוסטרים מדינה שניצל טעים, והצרפתים אוכלים צפרדעים. הסינים אוכלים אורז דק, ורזה הקניבלים אוכלים זה את זה. ולנו יש פלאפל, פלאפל, פלאפל. לאבא מתנה, גם אמא קטנה, לסבתא הזקנה נקנה חצי מנה, וגם החותנת היום תקבל פלאפל, פלאפל, עם הרבה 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 פלפל. פעם כשבא יהודי לישראל, נשק לאדמה וברך הגומל. היום הוא רק יורד מן המטוס, וכבר קונה פלאפל ושותה גזוז. אצלנו אין מלך, יש רק נשיא, אבל במלוכה כבר הסתגלוסי. אצלנו כל יום קם מלך חדש, אחד מאושר השני מיואש. רק לנו יש פלאפל, פלאפל, פלאפל. לאבא מתנה, גם אמא קטנה, לסבתא הזקנה נקנה חצי מנה. זה המאכל הלאומי של ישראל, פלאפל, פלאפל, עם הרבה הרבה הרבה, עם הרבה הרבה הרבה, עם הרבה הרבה פלפל. יותר שעות בחוף תל ברוך. המצלמה אליי. ממחקר של הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה עולה תלמידי כיתה י"ב-3 נכחו יותר שעות בחוף תל ברוך מאשר בכיתות. יצאנו ביום לימודים רגיל ונאה לאזור תל ברוך, והנה הרשמים שקלטה מצלמתנו. כן, זולו, ספר, אמור איזה מילה לסיום. היה נחמד בים?